יפים. לא, אני הרצל. יפים במקרר סלטים, מסדר אותם לקרוא לו. יפים! התכוונתי שבלונים יפים. מתה. מי? לא, מתה בקטע טוב. אתה עשית? כן. באיזה צורה לעשות לך? אתה יכול לעשות משהו שיהיה דומה לך? צחיקה את. אני קוראה לפיזנטי, אתה יכול לקרוא לי קורחל. מה? לא משנה. הרצל ברלס. אני משפיענית. תרגישי טוב. מה, יש לך שפעת? מתה. בשפעת? אני כוכבת רשת, טיקטוקרית. יש לי 2.5 מיליון עוקבים. בואו נצלם סרטון ביחד עם הבלונים. יש לי רעיון מפחיד. מה מפחיד? מפחיד בקטע טוב. יואו, אתה פיפי. את פיפי. מתה. מי? טוב, בואו נצלם את הסרטון. אוי, סליחה, קיבלתי הודעה מחבר שלי, יובל, הוא צריך אותי דחוף. חכה לך פה, הנסיך ראש. את בלתי. קטע טוב? לא. אלף. סטופ. למד. למד. לב. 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 אין. בום! הרצל זה וואו. טוב. אלף. סטופ. עין. עוד לב. עוד לב. עוד לב. הרצל יש הנסיך ראש. טוב, יצא סרטון פיצוצים. אה? מה את עושה? מה קורה פה? הנה הגיעה גברת בלתי. היי, רוני, פשוט הסרטון שלי ושל קורל התפוצץ ברשת, ממש התפוצץ, אז היא החליטה לארגן לי מפגש עם מעריצים. היא גם, יש לה כינוי אליי, היא קוראת לי מקלחת. דוש. הדוש שלי. אוקיי, מי רוצה תמונה איתי ועם הרצל, נסיך הבלונים? הרצל, אולי תעזוב אותה ונעשה סרטון ביחד. אני מתה, לא, אני פיפי. למה, כמה עוקבים יש לך? 7? סתם. 6. בואי, חמודה.